בן וינון בקיצור בחסות גו מבית הכשרה חברה לביטוח בעם המעניקה לכם עד 3 חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב כוכבית 8811 כפוף לתנאי תקנון המבצע החברה והפוליסה בן וינון בקיצור הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום בקיצור בקיצור. כן, בוקר טוב. מה קורה? נו, מה כבר יכול לקרות? לא משהו, בוא נאמר. אני יודע, הרבה דברים יכולים לקרות. צריך הכל ימים סוערים, אתה יודע, זה לא מלחמה, מה שנקרא. לא רק יכולים לקרות, הם אפילו קורים. כן. פה ושם. יפה, ישר כוח, ישר כוח גדול על כל מה שאתה עושה למען עם ישראל, תשתדל פשוט פחות לעשות את זה, לצמצם כמה שיותר. עם השנים אני באמת מוריד לאט לאט פרופיל ופעילות, כן. זה איזה דעיכה, בכללי הכל דועך. אין מה לעשות. הצעתי לבקר את ברק סרי אתמול. כן, אני גם עשה היום, הייתי בלוויה גם. כן. וזה שם אותך בפרופורציות? ומאוד מאוד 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 עצוב, אבל צריך להמשיך לחיות. כן. סך כל מה שנקרא, מוות מבצבץ לו השכם והערב פה במלחמה. אז מכל מיני כיוונים מפתיעים הוא גם הופיע. כן. אבל זה החיים, גם התקופה הזאת תעבור. גם התקופה הזאת תעבור. הכל עובר, כמו שאומרים. הכל עובר. כן. יפה, מה חוץ מזה, מה חדש, מה אתה מספר? זה עכשיו, איך קראו לזה? שאלות אישיות עם ינקלי אגמון. כן, משהו כזה. זה? בשבת זה משהו. ודאי, ודאי. כן, יעקב אגמון. לא מספר, באת לעבודה, תעבוד, קדימה. טוב, קודם כל... היום אנחנו רק שם, למה מתרימים היום? נשאר אותו לך, דבר אין לך מספיק הכנסות דבר, כן. אז אתה עושה התרמה לינון מגל החלטנו לעשות, להגיד את זה במפורש קובעים, שמובעים אנחנו נותנים לבן אדם, מילואים ניקים להתרוצץ זה קונצרן, נעשה... אינון מגל זה קונצרן מדובר בקונצרן קונגלומרט כן. רגע, מה דעתך שנכריז עליך מונופול? זה יהיה מצחיק לאט לאט, זה אנחנו בדרך לשם כן. לא אתפלא כן מונופול, מה עושים למונופול? יש סנקציות למונופול, מה נעשה לך? עליי יהיו סנקציות גם אם אני לא מונופול, הכל בסדר. כל עוד זאת היועמ"שית, וזה פרקליט המדינה, זה בגץ, זה הפרקליטות, הסנקציות, עליי כבר יש מראש סנקציות, כן? אז לדעתי אתה בכלל, זה שאתה מסתובב עדיין חופשי זה נס. יש בזה משהו. כן. גם זה זמני. טוב, בוא נדבר קצת קודם כל על העניין של העסקה. זה היה מצחיק אתמול שהחליף אותך יריב אופנהיימר בפצח בזה שהוא בעד העסקה, אז אמרתי לו, רגע, אתה יודע אבל מה העסקה? מה הפרטים? אז אין לו מושג, כן? אין לו מושג מה. פילדלפי, אין לו מושג ציר נצרים, הפרימטר, הסירים, זה כן שום דבר. אבל כמובן אתם ישר בעד העסקה ונתניהו מפקיר. נתניהו הוא מפקיר. אתם לא יודעים על מה העסקה. עוד יושבים על הפרטים, עוד לא סוכם שום דבר, כן, יש מסע ומתן, אבל אתם, אבל מה שכן, כבר אנחנו יודעים מי השם. זה לא משנה שהאמריקאים הודיעו לאורך כל הדרך שהחמאס השם, זה לא קשור לזה, לא, הוא הוציא הודעה. הוא הוציא הודעה, איך הוא מעיז להציא הודעה? אז בואו אני אגיד לכם ככה, רבותיי, רק שיהיה ברור. מי שבסוד העניינים של המסע ומתן, לא הופתע מההודעה. וידך זיל גמור, ולא ארחיב בעניין, בסדר? ולא ארחיב בעניין. אבל כמובן שכל הפבלוביות, כן, הפבלובים למיניהם, קפצו, הוא פוגע בכוונה בעסקה. לא, הקטין לעשות אגב, הקטין לעשות, ישראל זיו, שדיבר הבוקר כאן בתחנה, הוא אלוף, כן, הוא היה אלוף בצהל, ותקשיבו מה הוא אומר. זה די ברור שראש הממשלה עושה ככל יכולתו כדי להימנע מעסקה. מי שרוצה עסקה לא מפרסם בתקשורת את התנאים שלו. מוסיף תנאים חדשים ומפרסם אותם. עכשיו תשימו לב לגולת הכותרת. אנחנו באים בתנאים לחמאס שלא יועבר המלח בציר פילדלפי. זה כמו להגיד לחתול לשמור על החלב. זה כאילו ראש הממשלה...
אתם שמעתם מה הוא אמר, האיש הזה? תגיד, זה פרודיה? זה על אלוף בצהל? אני מנסה להבין, זה קומדיה? מה קורה פה? כאילו, זה שאנחנו באים בדרישה לחמאס שלא יועבר המלח בציר פילדלפי, זה לא בסדר? זו טעות? ראש הממשלה, כאילו, הוא מכשיל את העסקה כשהוא דורש את הדבר הזה? יואו, איזה הזיות! איזה הזיות! אלוקים שישמור! הכל זה סתם להאשים את נתניהו. הכל, עכשיו, מה הקטע? שזה לא מתרומם להם. אתמול הם אמרו יום השיבוש, עשו כל היום, שיגעו את כל היום, עוד מאות מיליארדים טריליונים על טריליונים שמוציאים, כל דף שאתה פותח באינטרנט, וכל שלט באיילון, וכל פרסומת בטלוויזיה, הכל, הפגנת המיליון, הפגנת המיליון, תחתמו פה, היו, הייתי נכנס, מיליון, ראיתי את זה, בסוף כמה הגיעו? לפי גורם אכיפה רשמי, לא רשמי, בכיר, לפי גורם אכיפה בכיר, 5,000 איש הגיעו אתמול ביום השיבוש. ביום השיבוש שלהם הגיעו 5,000 איש. אתם מבינים? כל הפלברה שלהם. הם לא מצליחים להתרומם. אז הם פשוט נהיים מטורפים. זה הכל שטויות, יציאות וחבל תליה ובוגד וצורר, ואנחנו נמחה את זכר המלאק, ואנחנו זה וכל הדבר. הכל, זה הזיה. אנחנו מתמודדים מול הזיה. זה לא יאמן. זהו? לא. סליחה. אבל מאשימים את סטרוק. סטרוק שהזהירה 15 פעמים. ששלחה מכתבים לשר הביטחון לפני מה שקרה בעזה. שכל החבורה הזאת של הציונות הדתית והבן גבירים והסמוטריצ'ים הזהירו שהיו מחוץ לקונספציה וכל האירוע, אותם מאשימים, את סטרוק מאשימים. למה? כי יש לה שוויס על הראש. אתם מבינים את האירוע? זה הכל פה, הרי מה? מה הכי מצחיק? שהצביעות כל כך גדולה, סיכם את זה יפה מומו פילבר הבוקר בציוץ, הוא כתב, אלה ששנים דרשו מאיתנו להתחייב כי נכבד את תוצאות הבחירות, לא מכבדים אותן. אלה שדרשו שנהיה נאמנים רק לצבא ולא לרבנים, הפנו עורף לצבא ברגע המכריע. אלה ששימו כי ננהג באלימות אם נפסיד בבחירות, לא מפסיקים לייצר כאוס, אנרכיה ואלימות ברחובות אחרי שהפסידו. אלה שמדברים בלי הפסקה על רודן דיקטטור קיסר כבר יותר מעשור, לא בחרו באופן דמוקרטי את המועמדים לרשות הממשלה. ואני מוסיף, אלה ש30 שנה חופרים לנו שמילים יכולות להרוג, לא מפסיקים להסיט ולקלל. זה חבורה של צביעות. ולמה הכל? בגלל שהם מפסידים. בגלל שהם יודעים שהם הפסידו, דמוגרפית הם הפסידו, מבחינת האמת הם הפסידו. אין מה לעשות, הם הפסידו, האמת מנצחת. עם ישראל מתחבר לשורשים שלו, עם ישראל מתחבר לאמת, עם ישראל חוזר לטרק היהודי, והם מבינים שעם כל הפרוגרס הזה, אין לזה סחורה. זה לא עובד. אתמול ישי פרידמן פרסם שמזכיר התנועה הקיבוצית, נדמה לי לשעבר, אמר שצריך להחזיר את הסליקים בקיבוצים נגד הביביסטים. אתם מבינים על מה אני מדבר? את הסליקים עם הנשק צריך להחזיר נגד הביביסטים. תבינו לאן הם מגיעים. בוקר טוב. בוקר טוב, זה התקדמות, כי לא מזמן היה איזה בחור מהמיליה שלכם שחסם את הכניסות לקיבוצים. למה? אף אחד לא הבין. למה? הגיעו, חסמו, לא נתנו לקיבוצים לצאת ולהיכנס, למזלם, בסוף הנוח'בה החליפו אותם. תראה, נתניהו, קודם כל, אנחנו בעד עסקה, לא רק אנחנו, הציבור, הסקר שהיה בערוץ 13 ביום ראשון, 58% מהציבור בעד עסקה, ו-23 נגד, זה כמעט פי שלושה, והעסקה, כשאתה שואל, לא יודע למה אתה שואל את אופנהיימר, אבל אם תשאל אותי, אני אגיד לך, אני רוצה את מתווה נתניהו. בזה אני תומך. עכשיו, מה הבעיה? למה אומרים שהרופס שהוביל אותנו לחורבן הוא מלאך הבלה והוא מסכל סדרתי של העסקה? כי כשאתה במסע ומתן כזה דרמטי וכזה גורלי, שכל כך הרבה חיים תלויים על כף המאזניים, חיים של אזרחים שאתה הפקרת, כן? אתה לא אמור בכל פעם שיש איזושהי התקדמות ואמור לצאת צוות ולדבר, מיד להוציא את התנאים ואת הדברים ואת הפערים. לא, אתה לא אמור לעשות את זה. אתה לא אמור לעשות את זה, גם לא בשבת, הוא הרי עושה את זה קבוע גם בשבתות. למה? כי הוא לא רוצה עסקה,
כי הוא מפחד מבן גביר וסמוטריץ'. הדבר היחיד שהוא רוצה יותר מלהחזיר את החטופים זה שהקואליציה שלו לא תתפרק. ומכיוון שבן גביר וסמוטריץ' מחזיקים אותו חטוף, בואו נגיד את האמת, אז אתמול, כשיושב אצלו כל הצוות, מראש המוסד דדי ברנע, דרך ניצן אלון, דרך ראש השבק, דרך הנושאים והנותנים, כל הגנרלים, כל האחרים, על כל הזרועות, הם לא יודעים, הם לא יודעים, שהוא באותו רגע מוציא הודעה עם כל המכשולים והחסמים לעסקה. כמובן שהכתובת של ההודעה הזו זה חמאס, כדי שחלילה לא יהיה סיכוי ושבן גביר ישמע וירגע. זה האיש שכולו ניגוד עניינים אחד מתגלגל, שעומד בראש המדינה הזו, וכאילו הוא לא הספיק, הוא לא הספיק להמיט עלינו חורבן. אתה יודע, באף מדינה בעולם בן אדם כזה לא נשאר יומיים בשלטון, גם לא בדיקטטורות. אבל פה הוא נשאר. עכשיו בוא תשמע רגע קטע קטן, הוא קפץ לי אתמול, כי כל הפעמים שאתם בא, אבל גורמי הביטחון ולא אמרו לו וכן אמרו לו, אז הנה הוא מסביר בקולו שלו, איך זה עובד בדמוקרטיה הישראלית ובכל דמוקרטיה. קראתי לזה בסוף ההחלטה שלי. קורה שגורמי הביטחון חולקים על דעת הממשלה. האחריות על הביטחון רובצת על הכתפיים של הממשלה. די. של הדרג המדיני. לא. של ראש הממשלה, של שר הביטחון. וואו. והשרים. בסוף מי שמחליט את ההחלטות בעניין ביטחוני זה הדרג המדיני. בממשלות בראשותי הדרגים המתכוניים נשמעים היטב, אבל בסוף ההחלטה היא שלנו. אני עובר עכשיו לאורית סטרוק, הרגע דיינון דיבר עליה. קודם כל, יש, בעצם הופרדתם בלידתכם, אתה והיא, אתה הרי אמרת לרוני קרובן, שזה באמת תקופה מופלאה. אני קם כל בוקר בתחושה של פעמי משיח, זה פשוט אי אפשר יותר לעמוד בכל הניסים, שעכשיו אורית סטרוק באה לחזק אותך ואמרה, זה כמו תקופה של נס, אני מרגישה כמו מישהי שעומדת ברמזור במשך שנים, פתאום יש לי אור ירוק, ולא ברור שהממשלה תחזיק מעמד, היא אמרה, מבחינתי זה כמו נס, אנחנו רוצים להספיק כמה שיותר. אז אני אקריא לה קצת, נפרט את הניסים, אני אעזר בציוץ של נאור שירי, נס ל-1,500 נרצחים, נס לחטופים ולחטופות, נס למעל 120 אלף מפונים, נס לתושבי ותושבות הצפון והדרום, נס למשפחות הנופלות והנופלים, למילואימניקים, למילואימניקיות שכבר לא מסוגלים להמשיך, לכלכלה וליוקר המחיה, למשפחת הטבח הנובה, ליחסי החוץ שלנו, נס לעצמאים, נס לנפגעי הנפש, ל-355 משפחות הנרצחים בחברה הערבית שזה מתחיל כל הזמן לעלות, לביטחון האישי, מה זה לפירוק הכללי, נס למדינת ישראל שמתפרקת בתנועה, לשוויון בנטל זה גם נס. באמת, כל הכבוד, אתם מצליחים לעשות שוויון. קרן הראל, שהייתה פעם הרמטית של רלשית של ימינה, של בנט ביהודה ושומרון, היא מתנחלת בעצמה, כתבה לה, בתור מי שגרה ביהודה ושומרון, נתביישת בך. נס, מחנות השמדה בדרום, איבוד חבל ארץ בצפון, מאות אלפי עקורים, 670 פלוס חללים של צהל, אלפי פצועים, 20 אלף רקטות פלוס, הבאתם חורבן חסר תקדים, ואת חושבת שכמה אלפי יחידות דיור ביוש, זה נס בממשלת ימין על מלא מלא, טפלו בעקורים, טפלו בערים החרבות, הם גם ארץ ישראל. אז קודם כל, באמת, אנחנו יכולים רק להודות למי שאתה רוצה, תצא לי רשימה למי להודות חוץ מהקדוש ברוך הוא, ופשוט להתרפק על הנס הזה. אבל בעודנו מתרפקים, אני רק רוצה לעדכן אותך שברק, תקשיב, רק בחודש יולי 24 הגבינות עלו ב-8%, החלב ב-9%, הבשר ב-15%, הדגים הקפואים ב-10%, שמן הזית ב-35%, שוקולד זה חמור מאוד, זה המצרך יסוד שלי, ב-17%, סוכר ב-13%, גני בוקר ב-11%, גלידות בין 5% ל-30%, מוצרי הגנה של שמש, 10-30%, דלק עלה שוב, תחבורה ציבורית עלתה בין 5% ל-10%, טיסות וחופשות עלו בין 15% ל-30%, אטרקציות לחופש, 10-15%, ולסיום אני סיפרתי בתורי ביום שישי על עזיבה משמעותית של רופאים, על קבוצות שלמות שפונות כבר לקבל הצעות מחיר מכל מיני חברות. אנחנו 40 רופאים, 30 משפחות של רופאים, אגב, מתעלקים על מערכת הרפואה הישראלית, מערכות רפואה כושלות באירופה, למשל באנגליה, ה-NHS נותן פה הצעות, הם מקבלים תוך 5 שנים אזרחות, רק תבואו כי חסר שם רופאים, בעולם חסרים 4.3 מיליון רופאים, והיום המרקר פרסם סקר ש-70% מאלה שנמצאים בפלושיפ
בהתמחות על של הרופאים המומחים מחוץ לארץ, לא בטוחים שהם יחזרו. קדימה, תמשיכו, אתם פשוט, הנס שלכם, זה אין לתאר, בחיים לא הייתי חולם שיכול להיות נס בכזו עוצמה. תגידו, כמה אתם מדברים? תלכו כבר! תלכו כבר! תלכו! כמה אתם מדברים? תלך! תלך! מה אתם מאיים כל היום? לא, יוצאים מפה את הכסף שלי, לא יגייס את הילדים לצבא. תלך! תלכו! הארץ מקיאה אתכם. הארץ מקיאה אתכם. להיות כאן בארץ ישראל, זה דורש מחיר. אתם לא עומדים במחיר, אתם חלשים. אין לכם עמוד שדרה. אתם לא מחוברים לזהות, אתם לא מחוברים למקום, אתם רק מלא שנאה. מי שרוצה להיות בפלושיפ, כן, בפלושיפ, שאלך, אל תאים, זה לא מרגש אותנו. אתם לא מרגשים אותנו. זה לא מפחיד אותנו. תמיד נשארה, אנחנו ננצח. אי אפשר לנצח את היהדות. אי אפשר. זה גדול עליכם באלף מספרים. כל מי שיצא מהטרק נעלם. הוא לא קיים. כן? לא רומי ולא בבל ולא אשור ולא מצרים ולא... אין כולו... עם כל המתבוללים לאורך הזה, המויסרים, השטינקרים, שורפי האסמים, כן? כולם, כולם נעלמו. נעלמו, אין. זה גדול עליכם, אתם לא... אנחנו ירדו מהארץ, יישארו בפלושיפ, נו באמת, אוסטיגר טבייסה, ממש מפחיד אותנו, כאילו מה אתם חושבים, שאנחנו לא נסתדר בלעדיכם? מה אתם חושבים? מה נראה לכם? מה כל הדיבור המטופש הזה? לא למדתם מהאירוע שלפני המלחמה? ממה שעשיתם לצבא? לא למדתם? לא באמת, כאילו, אפילו השבעה באוקטובר לא העיר אתכם. לא גרם לכם לחשוב, רגע, אולי אנחנו לא בזון, אולי אנחנו לא בפוקוס. מה, כאילו, מה האירוע? סתם, אתה אומר לי, חסמו את הקיבוצים. מה זה סתם חסמו את הקיבוצים? חסמו את הקיבוצים כי סגרתם כבישים. כי קיבוצניקים סגרו כבישים בקריית שמונה, סגרו את הקיבוצים. למה לשקר? למה להוות את ההיסטוריה? הציבור בעד עסקה, אתה אומר. הציבור יודע מה העסקה? לפני רגע הסברתי לך שאף אחד לא יודע מה העסקה. עוד אין עסקה. הציבור בעד עסקה. גם הציבור היה בעד עסקת שליט. נו, אז זה הייתה עסקה טובה. מה זה אומר שהציבור בעד העסקה? מה זה אומר? הרי אתה היית נגד עסקת שליט. למה? כי נתניהו הוביל, אתה נגד. עכשיו נתניהו אתה אומר שהוא נגד, אז אתה בעד. אז אתה ממציא כל, לא זה לא אותו דבר, לא זה לא, בגלל שפה זה אזרחים, ושהוא היה קייל, וכל מיני שטויות. נו, המחבלים שהשתחררו, אכפת להם בגלל מי הם משתחררים. הפגיעה בביטחון, אכפת למישהו החמאס, אכפת לו את מי הוא חוטף, אכפת לו שהוא משחרר, אכפת לו שהוא מחיב למדינת ישראל. כמה הכל צבוע אצלכם, כמה? מתווה נתניהו, האם אתם בעד מתווה נתניהו? אז למה אתם יוצאים על זה שהוא פרסם את המתווה שלו? אם אתם בעד. מה קרה? ראיתי עכשיו, מיכאל שמש פרסם, הם היו בהלם, ראשי מערכת הביטחון, ישבו אצלו בפגישה, והוא הוציא את ההודעה. שקר. אני יודע שזה שקר. אני יודע שאתם מבלבלים את המוח, אתם מקשקשים, אתם לא יודעים. כי אני מדבר עם אנשים, לא מהמערכת הפוליטית, אני מדבר עם האנשים. אני יודע שזה שקר. ואני יודע את הפרטים, ואני יודע מה קורה במסע ומתן. אני לא אומר אותם, כי אסור להוציא את הדברים האלה, אבל אתם פשוט משקרים. מי שהיה בעניינים לא הופתע, לא הופתע מההודעה. אתם סתם שקרנים, אין לכם מושג. זה הכל נגד נתניהו, אתם סתם מקשקשים. מי שצריך לדעת ידע. הכל במסגרת המסע ומתן, ככה מנהלים מסע ומתן. זה לא מעניין אתכם, אתם רק רוצים להפיל את נתניהו. זה כל האירוע. את לפיד, לפיד הרי, אתמול כולם ציטטו אותו, שהוא מה הוא אמר, אנחנו לא פנויים למלחמות ארוכות. תגידו לי, כמה נזק תעשו למדינת ישראל? כמה נזק, אותו, את אולמרט? כמה נזק? אתם לא מבינים איפה אתם חיים? אתם פשוט ערב רב. זה התנהלות של ערב רב. בזמן מלחמה. לא מפריע לכם שמצטטים אתכם כל היום בערוצי האויב? אתם לא מבינים שאתם מחזקים את האויב? תשמעו את הדבד אדון מי... כל היום מצטטים אתכם, את ההפגנות שלכם, אתם מחזקים את חמאס, מחלישים את ישראל, תוקעים את הנהגים את עם ישראל, גורמים לשנאה כלפיכם, עוד יותר מתאבים אתכם, את התקשורת, את כל האירוע. עכשיו תקשיבו בתרעלה 12 את הדבד אדון מה היא אומרת, נדמה לי, אני מניח שזה היה באולפן שישי, אני מניח, כי זה קושמר אומר העין, אני לא יודע, אבל כשאתן לי את זה. דברנו על החללים ועל המאמץ, ומי שנושא בנטל הגדול אחרי 9 חודשים של מלחמה, זה המילואימניקים
שעוזבים משפחה, עוזבים בית והולכים להילחם. נכון, דני, ובחודש האחרון אתה כבר שומע בקולם את השחיקה, את העומס, אי השוויון בנטל שמתחיל לחלחל. הם ימשיכו להילחם, הם רוצים להילחם לצד החברים שלהם. אתה תראה עדיין את התושייה ואת אומץ הלב בולטים שם בשדה הקרב בשטח, אבל כשזה מגיע למשפחות הם כבר מתחילים לאבד את תחושת המטרה הגדולה, האסטרטגית יותר, שלשמה הם נלחמו. בקיצור, חבר'ה, אתם מחלישים. תפסיקו עם זה. חיילים לא רוצים לשמוע תקשורת ישראלית, לא רוצים לשמוע חדשות. זה דבר מטורף, מטורף, שחיילים לא רוצים לשמוע את התקשורת שלהם, כי היא מחלישה אותם. תפסיקו. די, אתם תרעלה. אתם תרעלה. תפסיקו. די. אגב, רק אני אגיד לסיום, במאמר מוסגר, ראיתי שפרסמת, עשית שיתופים כל מיני פעמים על הקשקוש הזה שנתניהו קיבל כסף מקטר, אז ראיתי שאתמול גור מגידו פרסם שהוא בדק את העניין לעומק. זה לא רציני. בואו נתקדם הלאה. לא צוללות, לא CIA, לא שוחד, לא מפקיר את החטופים. בואו נתקדם. אין כסף מקטר, נתקדם. תודה. כן, זה די מצחיק. לא צוללות, הוא אמר הרגע, דקה אחרי שוועדת החקירה המלאכתית לנושא הצוללות שלחה לנתניהו מכתב וקבעה שהוא סיכן את ביטחון המדינה, ואני לא אקריא לכם את הכל כי זה מביך מאוד, אבל לא צוללות. הוא דובר צהל, אינון, הוא יודע מה חיילים רוצים ומה לא. תלך תלך, הוא אומר לי, גם אם אני אלך לפחות אני לא אקח איתי שני מבטחים של השבק, ואם אותנו מקיעה המדינה הזו, מה קרה עם יאיר נתניהו, עם הבן של, מי הגלה אותו, למה הוא מוגלה, ולמה הוא חייב לגרור לשם שני מאבטחים שעולים הון תועפות של יחידה, לא מוכנה משפחה אפילו לשקול שיזכרו לו מאבטחים שם השגרירות. זה טיעון חלש. יותר זול, אתה מפריע לי. הטיעון על יאיר נתניהו חלש. אתה מפריע לי, אין לנו הרבה זמן היום, אני שתקתי כל הזה. אני מזכיר לכם, אפרופו סטנדאפיסט, שהוא מדבר על זה שהמדינה, אנחנו מקיעה את האנשים שעוזבים פה, שבינתיים היחידה שדיברה על זה בקול גדול זה גברת נתניהו, שבהקלטה, שאם תעשו גוגל, היא תקפוץ לכם, היא מסבירה לפעיל ליכוד שהמדינה הזו לא ראויה לנתניהו, והיא לא תשרוד לנתניהו, ואנחנו נעזוב לחול, והכל פה יישרף. אז היא באמת יצאה נבואה, כי הכל פה נשרף, רק שהם נשארו. ואני יכול להגדיל ולהסביר שהכל פה נשרף בגלל שהם נשארו. ואני לא אשמיע לכם שוב את הבן אדם שמסביר שכל נושא הביטחון זה רק הוא, לא אף אחד אחר. אפילו שחרור 50 נוחבות בשבוע שעבר זה הוא. תאשימו את זה ואת סבתא שלי ודוד, לא, בסוף זה אתה. ואפרופו לרדת מהארץ, אני, למרות שהשם המקורי שלי הוא בן, לא שיניתי את השם שלי לבן ניטאי, לא ירדתי מהארץ, לא מצאתי כבר עבודה בבוסטון קונסלטינג גרופ, לא נסעתי לאישה שיקסה, אני, שאני כל כך לא יהודי, על פי ינון מגל, בסוף התחתנתי ועוד פעמיים, ובשתי הפעמים האלה ברבנות, עם יהודיות כשרות, לא שאכפת לי שמתחתים כשיקסקן, אבל זה, שני החבר'ה האלה מייצגים את היהדות. זולל השרצים מרחביה, שכבר ירד מהארץ, והשני עם הזקן ממולי, שבואו נאמר, בואו לא נתעסק עכשיו בעברו, אבל הוא מייצג את היהדות. אלוהים, אם הוא מייצג את היהדות, אני צריך חייב דחוף לבחור לעצמי דת אחרת. ואנחנו לא בזון, לא בפוקוס, 7 באוקטובר, חסמו את הקיבוצים כי הם סגרו כבישים בקריית שמונה. קודם כל, במחאות ובהפגנות, גם סוגרים כבישים, ומפנים אותם. נו, אז סגרו את הקיבוצים. ככה זה, ככה זה, והחרדים סוגרים עכשיו כבישים, בגלל שאנחנו רוצים לגייס אותם. שכחתי להסביר. עוד דבר, אפרופו היהדות, איזה רב ראשי אמר לפני שבועות בודדים, שאם נגייס אותם יעזבו את הארץ? אתם מבינים שהוא ישב פה רגע ולא התבייש להשמיד ציבור שלם של אנשים שמשרתים, שתורמים פה לכלכלה ולתרבות ולחברה ולאקדמיה ולטכנולוגיה ולסגסוג שלנו פי מיליון יותר מהמגזר החרדי שלו, ואותם הוא מגרש, אבל רב ראשי שאמר את זה, כן? עכשיו, הציבור היה בעד עסקת שליט, לא, אתה שיקרת כרגיל, אני לא הייתי בעד עסקת שליט, נגד עסקת שליט, כי נתניהו היה בעד. קודם כל, הוא לא היה בעד, רוב הזמן הוא היה נגד, אני הייתי נגד עסקת שליט עוד אצל אולמרט מ-2009. מ-2009 אני אומר, צריך לסיים. אל תענה לי, שנייה, אני מסיים.
ואנחנו, נתניהו פרסם את המתווה, לא, אפילו לא פרסם את המתווה שלו, ביידן פרסם את המתווה שלו, לנתניהו לא היה אומץ לפרסם את המתווה שלו, שבן גביר לא התקבל. לא, אתמול, אתמול התכוונתי. אתמול, מה אתמול? הוא לא... יצאת נגד ההודעה אתמול. תשמע, בוא נסכם את זה. אין לנו זמן לדיון עכשיו. בוא נסכם את זה ככה. מי שרוצה להביא עסקה, לא מפרסם כל דקה מה יכשיל אותה. מי שרוצה להביא עסקה טובה, להכשיל את העסקה. מי שרוצה להביא עסקה טובה, מנהל מסע ומתן כמו שמנהלים מסע ומתן. תנהל את המסע ומתן בחדר מסע ומתן. ראינו אתכם מנהלים מסע ומתן באוסלו. אתה פשוט לא רוצה עסקה. הדיווחים בחסות. בן וינון, בקיצור. אז נגיד עכשיו שלום ובוקר טוב לסגן אלוף גזה איברהים. שלום גזה. בוקר של נצחונות. כן, אבל חוץ מהניצחונות אנחנו ממש בהתחלה רוצים להשתתף באבל הכבד שלכם ולחבק אתכם מפה על נפילתו של רב סרן, של אחיך רב סרן ג'לאי איברהים, מ"פ בחיל הנדסה, בן 25, מהכפר שלכם סג'ור. ואולי ככה קודם תספר לנו עליו קצת. טוב, ג'לאי אחי הקטן בן 25, כמו שהזכרת קודם, הוא לעולם יישאר צעיר. אנחנו משפחה של 11 אחים, שישה אנשים בביטחון, וג'לה הוא הצעיר מאיתנו. ג'לה ילד מבריק. הילד זקונים, הבן הכי קטן מ-11? כן, הכי קטן. וואלה. כן. התחלת להגיד שהוא ילד מבריק. ילד מבריק, מכונן. פיתרו אותו מגיל צעיר שיש לו עתיד מאוד רחוק בעולם ההייטק ובכלל בלימודים שהוא תמיד הסתיין. ובגלל שהמשפחה, המשפחה צבאית, גם המורשת שלנו, אנחנו משפחה שכולה מצד הסבא, אז ג'אלה בכל זאת קיפל שרבולים והחליט להיות קצין בחיל הנדסה. אפשר להגיד עליו כמנפי, הוא תמיד חטא למגע, לנתחונות, תמיד היה מקדימה, דאג לחיילים שלו, תמיד הסתכל לאנשים בברק של העיניים, בגובה העיניים, וזה ג'לה, זה בכי קצר שיש, לספר על דמות ענקית של 25 שנה. הוא התראיין לילה חסון במרץ האחרון, בתוך המלחמה, ואמר, אנחנו עושים די הרבה, מה שאנחנו עושים הוא משמעותי, אבל בסוף אנחנו רוצים להשמיד את חמאס, לא נכנסנו לעזה ללמד אותו לקח, צריך להשמיד אותו, לוודא שהוא לא קיים, אנחנו בפנים עד שנסיים את העבודה, רחוקים מלסיים, והוא לא הצליח לסיים את זה. הג'אלה, מהיום הראשון שלו כמ"פ, אנחנו במשפחה קוראים לו מ"פ עזה, בשביל העשירי, בשבת הארורה, ג'אלה עם הפלוגה שלו נכנסו ביום הראשון, עד נפילתו אתמול. נכון שג'אלה לא סיים את המשימה שלו עד הסוף, אבל יש לו מספיק אחים, יש מספיק צבא, ויש לו צבא מאוד חזק שישלים את המשימה עד הסוף, כמו שאחי אמר, עד שנשמיד את חמאס. אז אנחנו כאחים נמצאים בכל הזירות, אנחנו ננצח גם בצפון, נשמיד את חמאס, נשפש את הביטחון במדינת ישראל, והביטחון יביא את השקט והשלווה לגדל את הילדים בארצנו הקטנה, וזה ג'אלה. שמע, הוא הוסיף שם ואמר, יש למלחמה מחירים כבדים, אבל החשיבות של מה שאנחנו עושים מנצחת את הכל. שאלה די מטופשת ודי תיאורטית, ואם הוא היה יודע שאחד המחירים האלה זה הוא לא היה מתנהג אחרת. לא, ג'אלה מכיר את המשמעות של המחיר. אנחנו חונכנו, וזה חלק מרוח צהל, להקריב את עצמך, ואנחנו שלובשים מדים, לא פעם ולא פעמיים אנחנו מבינים ומסתכלים על עצמנו במראה ומבינים את הסיכון. אז הסיכון קיים, אבל זה המשמרת שלנו, אנחנו כאנשי צבא. ואני אומר לך, ביום הכי עצוב לי על נפילתו של אחי, אני אומר לך, אני גם איש צבא, אחים שלי בצבא, ואנחנו נמשיך עד הסוף, אפילו אם נשלם את המחיר, אבל המחיר הזה משתלם. והאדם של ג'אלה לא הולך לחינם. ג'אלה ינצח, ואני אעזור לנצח, וכל הפלוגה שלו תנצח, והגדוד שלו ינצח, ואין ספק שמדינת ישראל תנצח, ומדינת ישראל תמשיך להיות עד אינסוף. אני מבין שהמשפחה שלכם זו בעצם משפחה של לוחמים שמשולבת עמוק בתוך מיטב היחידות בצהל. כן.
אז אחי הגדול הוא שוטר, האחי השני הוא במגב, ואנחנו ארבע אחים בחיל הנדסה, קצינים בחיל הנדסה. מה הקטע הזה של חיל הנדסה? אצל הדרוזים זה דבר חדש? לא, פורץ הדרך, והתפקיד של הנדסה זה לפרוץ... פורץ הדרך, תרתי משמע, כן. כן. זה היה אחי בא, שהוא נמצא גם איתנו כאן בלוויה, כמו כל האחים, הוא סגן אלוף בפיקוד מרכז, הוא פרץ הדרך, אני הלכתי אחריו. אתה גם סגן אלוף. כן, וחבר מביא חבר, אח מביא אח, כל עוד ויש משפחה, אז המשפחה שלנו גם כחלק מהמשפחה של חיל הנדסה, אז אנחנו מוהנדסים לכל דבר. וג'לה עשה עבודה טובה, היה הקלף המוהנדס המייצח בעזה. אתם ב-13 חללים כבר במלחמות ישראל בסג'ור, שזה לא כפר גדול. נדמה לי שהשלישי בהם היה סבכה. כן, סבי מזיד נהרג בהתקלות בטול קרם, מול חוליית מחבלים. שם קיבל אות המופת, על אומץ לב. בני, ג'לה ממשיך את הדרך שלו. תגיד, יש עניין שאתה דרוזי בצבא, אתה מרגיש איזה משהו, אפליה, כיפוח, מסתכלים עליך אחרת, כל האירוע של, אתה יודע, תמיד מדברים על הדרוזים, כן מקופחים, לא מקופחים, איך אתה מרגיש? יש חוק הלאום, כן או לא? זה קשקוש, אנחנו שווים, בני שווים, גם כאזרחים וגם כאנשי צבא. אחד הדברים שאני לא מוכן לקבל אותם, זה שאומרים לי תודה על זה שאתה משרת, ושאומרים לי תודה על זה שאתה לובש מדהים, אני אומר, לשמור על הבית, לא צריך להגיד תודות. זה חלק מהזכות, וזה הזכות שלי, לשמור על הילדים שלי ועל המשפחה שלי, והמשפחה שלי זה אתם, זה החיילים, זה אנשים בבאר שבע, זה אנשים בבארי, זה אנשים במיתולה, זה משפחתי. אז אני לא מרגיש מקופח, אני חלק ממדינת ישראל, אחי נכנס עם ארון, עם דגל ישראל, ואנחנו שווים בין שווים, גם שאנחנו בחיים, וגם לאחר החיים. אין מקום לשיח הזה, אין מקום לשיח הזה. שרקוח. ומי שמכניס מקום לשיח הזה, אז הוא טועה, הוא מבלבל, ומבלבל את כל הנוער, ואני אומר, אין מה להכניס לשיח הזה. תגיד, איפה זה סג'ור? זה בצפון? כן. כן, סג'ור זה ליד קרמיאל. אז מתחיל ככה, האש מתחילה ללחך גם את האזור שלכם, היה פיגוע בקניון בקרמיאל, מה את חושב על מה שקורה בצפון? מה צריך לעשות? אני אומר, כל מחבל צריך להיות מחוסל, וכך חיסלו את המחבל הגיבור בקרמיאל, אפילו זה היה בדקות האחרונות שלו, הצליח לחסל את המחבל, וזה מה שמצופה מכל חייל. האירוע הבודד הזה, זה לא ישרי שום פחד בצפון, גם שאני משרת בעוצמת הגליל, אני לא מרגיש פחד, אלא אנחנו מחוזקים כל יום ויום, ואירוע כזה בודד, זה לא יזעזע אותנו. זה לא ייתן לנו את החשש לצאת מהבית. היה בזמנו אירוע של דרוזים שהגופות שלהם נחטפו בג'נין, ואז היה בלגן, ותוך יום החזירו את הגופות. גופה או גופות, אני כבר לא זוכר בדיוק. ביחס לזה, ואז כולם קשרו כתרים לדרוזים, איך הם מנהלים את האירוע במזרח התיכון, והם מבינים את השפה. אתה בפרספקטיבה שלך, איך ישראל מתנהלת פה במזרח התיכון במלחמה? ההתנהלות היא מבחינתי, כמו שאמרת לך קודם, אני כאזרח לא מרגיש שום התנהלות שונה אל מול הדרוזים. חברים הכי טובים שלי נפלו גם לא, אולי לא הבנת לגמרי את השאלה. אני אומר, כאילו, ישראל מתנהלת נכון, אתה חושב, מול האויבים שלה, מול חמאס, מול אחרי מה שעשו לה, אחרי השיבה באוקטובר. כן, אני סומך על המפקדים שלי, אני סומך על ההחלטות. אני כבורג קטן במערכת, שאני מקבל את המשימה, שאני מקבל את המשימה, אני הופך להיות הבורג הכי גדול. אז אני סומך על המפקדים שלי, אני סומך על ההחלטות. אנחנו אמנם לא שומעים נצחונות, כי הטבע של הבן אדם תמיד להסתכל על חצי כוס הריקה, אבל יש לנו הרבה נצחונות. נכון, כמו שג'לה אמר, אנחנו משלמים את המחיר, אז יש כאן כאב גדול גם על החטופים, גם על החללים וגם על הפצועים, אבל בסופו של דבר זה מלחמת קיום, וזאת המשמרת של כולנו. מה צריכה להיות תוצאת המלחמה הזאת לדעתך? ניצחון, ניצחון, ניצחון. שהבן אדם במיתולה, שהבן אדם בבארי, יישב על המרפסת עם כוס קפה, וירגיש בטוח שהילד שלו יוצא עם האופניים. מה זה ניצחון? מה זה אומר הניצחון? ניצחון שדגל ישראל ימשיך להיות על כל הגגות, וזה הניצחון מבחינתי. שכל אזרח, לא משנה דת, לא משנה מאיפה הוא בא,
כל עוד הוא אזרח מדינת ישראל, שיחיה כאן בשלום, ויהיה לו את השקט לקום בבוקר ולחנך את הילדים. זה הניצחון בעיניי. סגן אלוף גזה איברהים, אמרת מקודם שאתה שלא צריך להגיד לכם תודה על השירות, אבל אנחנו רוצים להגיד לכם תודה על ההקרבה, על המחיר ששילמתם הבוקר, שבתחילת הרעיון קראתו לו בוקר של ניצחונות, שאתם קוברים את אחיך, אז תודה רבה. ושוב תודה פעם לכל נוספת. הלוחמים שנפלו, ולכל הפצועים, ולחטופים שלנו בעזה. שר כוח. משתפים בצערכם, תודה. תודה. תודה רבה. בן וינון, בקיצור. הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, הפודקאסטים של 103 FM. גו, מבית הכשרה, חברה לביטוח בעם, המעניקה לכם עד 3 חודשים חינם בביטוח המקיף לרכב. כוכבית 8811, כפוף לתנאי תקנון המבצע, החברה והפוליסה. בן וינון, בקיצור, הפודקאסט שמביא לכם את הרגעים הגדולים של היום. בקיצור, 103 FM. הפודקאסטים של 103 FM.